אז מה קורה חברים, ואנחנו בסרטון חדש אחרי הרבה זמן שלא היה סרטון. יאללה, מתחילים. היום אנחנו נעלה את שייד, בשמו בעברית צל, ל100 גביעים. נראה לי כל ההתחלה זה בוטים. נראה לי יש לי גם אינטרנט לא טוב. יש לי מטרה ביוטיוב לחזור ל3,000, ואם נגיע ל3,000 אני דואג שאני מגיע ל50,000 עד סוף ינואר. אני אחפש את הבוט הזה. אולי אם נגיע לכמות רשומים מכובדת, אולי אני אעשה לכם הגרלה על הבטל פאס. הם כולם פה בוטים, זה ממש קל לעלות ל100. נעשה חלק 2 של 300, כי 100 כנראה אני הולך לשחק בלי לעלות סרטון. וואי, איך אני שונא את זה שהבוטים תקועים בסוף. יואו, ככה הוא לא יכול לפגוע בי אם אני בתוך הקיר. יואו, זה טוב. נראה לי מצאתי פה שיטה חדשה. אני משחק נראה לי עכשיו נגד אנשים שהם כאילו התחילו ממש לפני כמה ימים, כי יש פה מישהו בשם איתי. אפילו שיש כאלה שטובים שהם רמה כזאתי, כי יש כאלה שפותחים משתמש חדש כל הזמן. מה אני נשאר פה? מה קורה? בעשה. הקטע בדמויות שעולות על המים, שאם זה דמות כמו אדגר או משהו כזה, אתה יכול להישאר פה והם לא יעשו לך כלום. אני לא כל כך יזלזל. וואי, איך אני שונא בוטים. אולי אני אנסה את הגאדג'ט. יואו, זה ממש גדול.
לכן אני אוהב את הדמות שיוצא דמות חדשות, זה עוד איזה 500 גביעים ככה במתנה. דוגמה עם ג'ו, אני הגעתי ל-800 גביעים. כנראה לכם אחרי המשחק. מטרת הלייקים שלנו זה 10. אנחנו בתקופה מאוד חלשה. כן, ג'ו, הנה. ג'ו, הגעתי ל-813. ונראה לי שהיא דמות ממש שבורה, אני יכול להגיע איתה אפילו ל-1000. נראה לי זה הדמות ראשונה שלי תהיה רק כ-50. אם אתם רוצים, אפשר שנפתח כזה מועדון. יכול להיות שאם יהיו פה אנשים טובים, נוכל להיות מועדון טוב בארץ. נראה לי פשוט אני ישר הולך על אנשים, ככה ייגמר המשחק יותר מהר. אוקיי, זה המהר. נראה לי 3 ניצחונות וסיימנו. סרטון הבא נראה כמה זה יהיה, זה נראה לי יהיה עלייה ל-500, לא ל-300, כי ל-300 גם אני מגיע זריז, אמרתי שהדמות יותר מדי חזקה. קשה וליאולתי. אני תמיד שוכח שאני יכול לראות דרך הקיר כזה ככה. אתה בורח. בוא פשוט להרוג אותך. זה כזה קשה. הנה פה פשוט אני אהיה מאחורי הקיר. לא, יש. עוד שנייה הבוט הזה הרג אותי. אני צריכה אותו בינתיים. יש הרבה כאלה שרוצים פשוט שאני אכנס להם למועדון. כאילו, יש... תגידו אם אתם יודעים לעשות סרטונים דרך האקסבוקס, כאילו, ואז אני יכול לעשות לכם סרטונים, ואז לא יהיה רק ברולסקרס, יהיה כמה אופציות. לא מאמין, איזה בוט מסריח. טוב, יאללה, מקום, אם אני לוקח מקום ראשון, סיימנו את כל המשחקים. אני קורא אותם. יואו, מה זה? לא מאמין, הוא הוריד אותי. עכשיו זה 2 משחקים.
יואו, איזה בוטים מעצבנים. כן, אתה בו. נו, ואיפה הוא? וואי, עוד פעם הבוטים האלה יושבים לי בצד. לא היה כל כך קשה. יאללה, זה בוודאות משחק אחרון. הוא בורח מבל, באמת. יאללה, קיבלתי את 100 גביעים. בואו רק ננסה לעלות מעל 100. יאללה. עכשיו בטח הבוט הזה, לא בסוף. נו באמת. יאללה. ביי, מטרת הלייקים 10. יאללה, נתראה בסרטון הבא. ביי. איזה